מה בוצעה הדקירה הזו, וממה שאנחנו רואים עכשיו, גם נשים יד על הדוקר. כן, כאמור, ניר, בזמן שאתה מדווח, אנחנו רואים על המסך תמונות ראשונות שמגיעות אלינו מרחוב אנילביץ' ברעננה. אנחנו יכולים לראות כאן את מאמצי כוחות ההצלה, כפי שאתה אומר, מפנים ממש עכשיו לקבלת טיפול רפואי בבתי החולים. שני נפגעים שאנחנו יודעים לדווח עליהם. מצבו של אחד מהם מוגדר קשה ושל שני קל. ניר, נשחרר אותך לאסוף פרטים נוספים ולחזור אלינו בהקדם. תודה רבה לך בשלב הזה. גלעד שלמור, כתבנו, אתה נמצא בדרכך אל הזירה הזו ברעננה. שלום גלעד. כן, שלום. ובכן, כפי הנראה מדובר לפחות בפצוע אחד קשה ועוד פצועה אחת קל. צריך לחדד, באירוע הזה ככל הנראה ישנן שתי זירות. הראשונה שבהן היא ברחוב אנילביץ', שם נמצא אדם דקור במצב קשה. פצועה נוספת נמצאה ברחוב סמוך. עכשיו במשטרה ובשב"כ בודקים מה בדיוק אירע שם. ישנן שתי אפשרויות: או שהדוקר דקר בנקודה אחת ואז המשיך בריצה לנקודה נוספת ושם